חברים, פלמוטי מחברת ליבינגרין, היום אנחנו הולכים לדבר על מתי אפשר לאכול את החסה. אז ברור לנו שאנחנו רואים שהחסה היא קטנה יחסית, אז זה אומר שהיא טעימה וטריה וקריספית. אבל הרבה פעמים אנשים שואלים למה החסה נהיית להם מרירה. החסה נהיית מרירה כאשר היא מתחילה לגדול, מתחילה להתבגר. לרוב זה יקרה אחרי חודש וחצי, חודשיים, וזה גם כתלות בחום ובטמפרטורה של הסביבה. ככלל לוקחים תשתית של החסה, שמים אותו במערכת. אחרי 3 שבועות כבר היא תגיע לבגרות שלה, ואפשר יהיה להתחיל לקטוף את העלים החיצוניים. כעבור חודש וחצי, לרוב היא תהפוך להיות מרירה, ואנחנו נחליף אותה בשתיל אחר. ובעניין אחר שנוגע לחסות, יש לנו מגוון מאוד גדול של חסות. יש חסות שנקראות one cut, כמו לדוגמה החסות שהן מהסוג של סלנובה, שבאים פשוט לבסיס השורש, חותכים, וכל העלים נופלים לתוך הסלט, ולא צריך להתחיל עכשיו לברור עלים, ומאוד עוזרות לשפים, כמובן גם כן בבית, לא להתעסק יותר מדי עם החיתוכים, והסלט עצמו עשוי מעלים שלמים. חסות כאלה של one cut, אני חותך פעם אחת, זורק לקומפוסט, לא מחזיר למערכת. יש חסות כמו חסות ערביות, או חסות לליק, גם חסה סלנובה אפשר לעשות את זה אם רוצים, שבעצם מה שעושים, כדי לא כל פעם לקצור את כל החסה, אני יכול פשוט לקצור את העלים החיצוניים, את העלים הגדולים והחיצוניים, ולהשאיר את הליבה שתמשיך לגדול. וככה אני יכול לעבור בתוך המערכת שלי בין כמה חסות, שאני כותב את העלים החיצוניים, אני משאיר את העלים הפנימיים, גם כן אני יוצר לי סלט שהוא מורכב מכמה סוגים של חסות, וגם אני נותן לחסות להמשיך לגדול ולהשתקם, וככה בעצם כל הזמן יש לי תספוקת גבוהה של חסות, לפחות זה יכול להספיק לחודש וחצי, חודשיים, לפעמים גם כן בחורף זה יכול להספיק גם יותר, עם הטמפרטורות והתנאים מתאימים. הכינה את עצמה, חסה שכבר התחילה לפרוח ולהפריג, כשהיא מפריגה אז היא בעצם יוצרת גבעול מעוצה עולה כלפי מעלה, ולאט לאט הצמח נהיה מכונס, ובסופו של דבר הוא גם יוציא פרחים. ככל שהחסה תהיה יותר טריה ויותר צעירה, ככה היא תהיה יותר מתוקה וטעימה. אחד מהטריקים שאפשר לעשות זה באמת להניח את העלים במים קרים ולהשאיר את זה קצת במקרר, אז זה טיפה מוריד את המרירות, דרך לפתור את הסיפור של חסה שכבר הגיעה להיות מרירה ולא הספקנו לקטוף אותה. זהו, תודה.